ايتان فين نيمو. هنا نيمو. لا مو مال هذا بقول لك كان بدنا نخزره طبعاً بدنا له تيبا اخو دعجنو شو ذا كبد له טוב, אה? איזה גאוני זה. זה פשוט מאוד חכם. אוי, סליחה. לפלט, לפלט, לפלט. איזה גאוני זה. גאוני או לא גאוני? אלון. מנפחים אותם. כפר השעשועים, איפה שי כאן? כמה עולה? 30 דולר. כניס כניס. כניס, כניס, צריך אותו, צריך. שמו את דבדי בקווריו. יו, אני מראה את זה לבן שלי, הוא מתעלף במקום. נחמד, אה? יו, אדם, תשאיר אותו פה. רגע, אבל מה אתה שולט פה? אתה תאכל אותו. מה אתה שולט פה? זה מזיז את הקדימה ואחורה, מזיז את המשקל. ואיך אתה עושה עם אל הספרה? עם הסנפיר. זה יותר שמאלה, יותר מילה. זה יותר שמאלה, ראית? הוא שוחק כמו דג אמיתי. יואו, איפה אתה קונה את זה? דילק סטרים. 500 שקל, תגיד לי. כמה דולר? 500 שקל לי וכל עושה. 30 דולר. אתה תקנה לי אחד כזה. למה 30 דולר בדילק סטרים? כן. מדהים, מה זה מדליק? חבל הזמן. אני ראה את זה בבית, אבל שם. עכשיו, לדילק סטרים. הוא ישר פה. הם כל היום משחקו עם זה. מה
אולי באמת צבע עדיף שלא יקנה את זה. תשמע, זה שווה, שווה שווה כל שקל. כולם מוכרים אחריו כמו זה. החיילן מהמלי. תצא איתם החוצה, אתה יכול להצטרף. לא. תראה מה, בדק סוחק. איתן, אתה עושה לנו שיעורים אחרי זה לא שיעורים.